צמוח, נכון? ממש, ממש, ממש. אז הכל צער אצלו, הכל כזה תחקרו. גם בחודש האחרון, שממש דיברנו הרבה על המוות, והמשמעות של זה, ומה הוא היה רוצה, ומה הוא לא רוצה. נגיד שהוא אמר באמת, עשיתי קידוש, עשיתי כל מה שרציתי, אין משהו שאני מרגיש שהוא חסר לי, ונראה לי שזו זכות גדולה. כתבתי לו, אבא שלי, כמה ימים זה מספרתי בראש, איך אפשר לסכם משהו כמוך, שהקדים את זמנו במחשבה ובתפיסת עולם. שמת על עצמך אור של פיל לפעמים, שמתקצר והיית רגיש ורח כמו חשופית. אמא הייתה אומרת עלינו שיש לנו כבד לבן, לא לוקחים שום דבר כבד מדי. או שהייתה אומרת לי, אתם תאורים סיימנו. אבל מי אני בידיך? אני רק מה שיצא מהתקופות האחרונות. ככה אמרת למורה של הספאדי. והיית אומר לה, אם אני מסתדר עם זה, גם את מסתדרים. תודה, שלום, ולא חזרת לעולם לפגוש אותם. פעם אחת עברתי דירה ולא היה לי כלום בבית. שאלת אותי, מה תעשי? ואני ברוב רוחניות תגידי לך, אבא, אל תדאג, היקום דואג לאנשיו. אתה התקשרת היום למחרת ואמרת לי, שמעתי לך, היי אבא, ואז אני צדיק, כאן היקום מדבר. קניתי לך טוסטר לקבל, תנור, קומקום, תבואי, תקחי. אמרתי לו, מה, אתה לא יכול להביא? אני צדיק, היקום דואג לאנשיו, אבל היקום לא עושה בין דברים. ההומור היה החלק הכי חשוב בחיים שלך. אהבת כל דקה מהחיים האלה. לימדת את עצמך לראות תמיד את החיובי, גם שאכלת חרא. כמו בחרת במקומות עבודה. אם רק היית יודע שהעבודה זה העבדים ומלאכה זה מלאכים, אז הכל היה נראה אחר. סך הכל, בסוף, היית די מוכן. תראה איזה יום בחרת לעזוב אותנו, שיבה קצרה של מחצית ובחג לחזור לשמוח, כמו שאתה אומר. חבל, החיים קצרים מדי. סיפורים עליך אין סוף. יש כל יום הולדת שלך הייתה פסטיבל. אז איזה ברירה השארת ונקראת לעשות פסטיבל בכל החיים. המטרה להגדיל את האור, היית אומר. זה המטרה. הכי רצית להיות בן 90 ולהגיע לפרמיץ בשביל. אבל כבר בן 89 אתה וזה בעצם בן 90. הכי מבוגר במשפחת נתיקים בארץ. כבוד כזאת. הנוכחות שלך, תודה לך, שתהיה בכל מקום. זה סוג של יש להגידה. הלב שלך תמיד היה במקום הנכון. למדתי ממך לצחוק על הכל, כי בסוף מתים. ראית? גם אחד איתה. כולם שם. כולם שם. ואנחנו אוהבים אותך. זהו, אבא שלי. אין לי הרבה מה להוסיף, יש לי כמה חברים שלי רוצים להוסיף. אני מזמנת באבא שלה לציין את הלמות. הוא גם אמר לי איזה שירים הוא רוצה שנשאיר לו. הוא היה מאוד מבויד. אנחנו צריכים לעשות את זה בשבילו.